ויעתר יצחק ליהוה לנוכח אשתו כי עקרה היא, ויעתר לו יהוה, ותהר רבקה אשתו, ויתרוצצו הבנים בקרבה. ותאמר, אם כן, למה זה אנוכי, בתלך לדרוש את יהוה. ביאמר יהוא לה שני גויים בבטנך ושני לאומים מעייך יפרדו, ולאום מלאום יאמץ ברב יעבוד צעיר. בימלאו ימיה ללדת, בהנה תומים בבטנה, ביצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער. ויקראו שמו עשו, ואחרי כן יצא אחיו, וידו אוחזת בעקב עשו, ויקרא שמו יעקב, ויצחק בן שישים שנה בלדת אותם, ויגדלו הנהרים, ויהי עשו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב איש תם יושב אוהלים, ויההב יצחק את עשו כציד בפיו, ברבקה אוהבת את יעקב, ויעזד יעקב נזיד, ויבוא אסב מן השדה, באו עייף, ויאמר עשו אל יעקב, אל היתני נא מן האדום הזה, כי עייף אנוכי. על כן קרא שמו אדום, ביאמר יעקב, מכרע חיום את בחורתך לי, ביאמר עשו, הנה, אנוכי הולך למות, בלמה זה לי בכורה? ביאמר יעקב, ישבעה לי כיום, וישבע לו, ואמכור את בחורתו ליעקב. ויעקב נתן לעשו לחם ונזיד עדשים, ויאכל, וישת, ויקם, וילך, ויבז עשו את הבחורה. ביהי רעב בארץ, מלבד הרעב הראשון אשר היה בימי אברהם, וילך יצחק אל אבימלך, מלך פלשתים גררה, ביירה אליו יהוה ויאמר, אל תרד מצרימה, שכון בארץ, אשר אומר אליך, גור בארץ הזאת, באהיה עמך, בעברכך כי לך. ולזרעך אתן את כל הארצות האלה, והקימותי את השבועה אשר נשבעתי לאברהם אביך. והרבתי את זרעך ככוכבי השמיים, ונתתי לזרעך את כל הארצות האל, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ, עקב אשר שמע אברהם בקולי. וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורתי. וישב יצחק בגרר וישאלו אנשי המקום לאשתו ויאמר אחותי היא כי ירא למור אשתי פן יהרגוני אנשי המקום על רבקה כי טובת מראה היא. ויהי כי ערכו לו שם הימים, וישקף אבימלך מלך פלשתים בעד החלון, וירא, בהנה יצחק, משחק את רבקה אשתו. ויקרא אבימלך ליצחק, ויאמר, אך הנה אשתך היא, ואיך אמרת אחותי היא? ויאמר אליו יצחק, כי אמרתי, פן אמות עליה. ויאמר אבימלך, מה זאת עשית לנו? כי מעט שכב אחד העם את אשתך, והבאת עלינו אשם. בעיצב אבימלך את כל העם לאמור, הנוגע באיש הזה ובאשתו מות יומת. ויסרא יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא. מאה שערים, וירבר אחהו יהוא. ויגדל האיש, וילך הלוך בגדל, עד כי גדל מאוד. ביהי לו מקנה צאן ומקנה בקר, בעבודה רבה. ביקנהו אותו פלישתים, בכל הבערות אשר חפרו עבדי אביו, בימי אברהם אביו, סיתמו פלישתים. וימלאום עפר, ויאמר אבימלך אל יצחק, לך מעמנו, כי עצמת ממנו מאוד, וילך משם יצחק, וייחן בנחל גרר, וישב שם, וישוב יצחק, ויחפור את בארות המים אשר חפרו בימי אברהם אביו, ויסתמום פלשתים אחרי מות אברהם, ויקרא להם שמות כשמות אשר קרא להן אביו. ביחפרו עבדי יצחק בנחל, וימצאו שם באר מים חיים. ביריבו רועי גרר עם רועי יצחק, לאמור לנו המים, ביקרא שם הבאר עסק כי יתעסקו עמו. ביחפרו באר אחרת, ויריבו גם עליה. ויקרא שמע שדנה, ויעתק משם, ויחפור באר אחרת, ולא רבו עליה. ויקרא שמה רחובות, ויאמר, כי עתה הרחיב יהוע לנו, ופרינו בארץ. ביהל משם בארץ שבה, וירא אליו יהוע בלילה ההוא, ויאמר. אנוכי אלוהי אברהם אביך, אל תירא כי איתך אנוכי וברכתיך, והרוויתי את זרעך בעבור אברהם עבדי, ויבן שם מזבח, ויקרא בשם יהוא, ויית שם אוהלו, ויכרו שם עבדי יצחק באר. ואבימלך הלך אליו מגרר באחוזת מרעהו ופיכול שר שבעו. ביאמר עליהם יצחק, מדוע באתם אליי? באתם שנאתם אותי. בתשלחוני מאיתכם? ביאמרו, רעו ראינו כי ההיה יהוא עמך, בנומר. תהי נא עלה בנותינו בינינו וביניך, ונכרתה ברית עמך. אם תעשה עמנו רעה, כאשר לא נגהנוך, וכאשר עשינו עמך רק טוב, ונשלחך בשלום, עתה עתה ברוך יהוה. ביעש להם משתה ביוכלו וישתו. וישכימו בבוקר, וישבעו איש לאחיו, וישלחם יצחק, וילכו מאיתו בשלום. ויהי ביום ההוא, ויבואו עבדי יצחק, ויגידו לו על עודות הבאר. אשר חפרו, ויאמרו לו, מצאנו מים, ויקרא אותה שיבה על קץ שם העיר באר שבע, עד היום הזה. ויהי עשו בן ארבעים שנה, ויקח אישה את יהודית בת בהרי אחיתי, ואת בשמת בת אלון אחיתי, ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה. ביהי כי זקן יצחק, בתיכהנה עיניו מרעות, ויקרא את עשיו בנו הגדול, ביומר אליו, בני ביומר אליו, הנני, ביומר הנה. נא זקנתי, לא ידעתי יום מותי, ועתה צא נא חליך, תליך וקשתך, וצא השדה, בצודה לי ציד. ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי, ואביה לי, ואוכלה, ועבור תברכך נפשי בטרם עמוד, ברבקה שומעת בדבר יצחק אל עשיו בנו. וילך עשו השדה לצוד ציד להביא, ורבקה אמרה אל יעקב בנה לאמור, הנה שמעתי את אביך מדבר אל עשו אחיך לאמור, הביאה לי ציד, ועשה לי מטעמים באוכל, באברכך לפני יהוע, לפני מותי, ועתה בני שמע בקולי, לאשר אני מצווה אותך, לך נא אל הצון, ויקח לי משם שני גדיי עיזים טובים, באעשה אותם מטעמים לאביך כאשר אהב, בהבטה לאביך באכל, בעבור אשר יברכך לפני מותו, ויאמר יעקב אל רבקה אמו. הן עשיו אחי איש צעיר ואנוכי איש חלק, אולי ימושני אבי, והייתי בעיניו כי מתעתע, בהבאתי עלי קללה בלא ברכה, בתאמר לו לא אמו. עלי קללתך, בני, אך שמע בקולי, בלך קח לי, וילך ויקח, ויבא לאמו, בתעש עמו מטעמים, כאשר אהב אביו. בתיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול, החמודות אשר איתה בבית, בתלבש את יעקב בנה הקטן, בעת אורות גדיי העיזים הלבישה אל ידיו, בעל חלקת צבריו, ותיתן את המטעמים, ואת הלחם אשר עשת ביד יעקב בנה. ויבוא אל אביו, ויאמר, אבי, ביומר הנני, מי אתה בני? ביאמר יעקב אל אביו, אנוכי עשיו, בחורך עשיתי כאשר דיברת אלי, קום נא, שבה. ואכלה מצידי בעבור תברכני נפשך. ביומר יצחק אל בנו, מה זה מיהרת למצוא בני? ביומר? כי יקרא יהואן אלוהיך לפני. ביומר יצחק אל יעקב, גשנה באמושך בני, האתה זה בני אסב אם לא, יגש יעקב אל יצחק אביו בימושהו, ויאמר, הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו, בלא יכירו, כי היו ידיו כדי עשיו אחיו צעירו, ויברכהו, ויאמר, אתה זה בני עשיו, ויאמר, אני. ביומר, אגישה לי באוכלה מציד בני למען תברך איכה נפשי, ויגש לו ויאכל, ויאבא לו יין וישת. ויאמר אליו יצחק אביו, כשנה הוא שקע לי בני, ויגש וישק לו, ויערך את ריח בגדיו, ויברכהו, ויאמר, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו יהוה, ויתן לך האלוהים מטל השמיים ומשמנה הארץ. ברוב דגן ותירוש יעבדוך עמים וישתחוו לך לאומים. הווה גביר לאחיך וישתחוו לך בני אמך. עורריך ארור ומברכיך ברוך. ויהי כאשר קילה יצחק לברך את יעקב, ויהי אך יצא, יצא יעקב מאת פני יצחק אביו, בעשו אחיו בא מצדו, ביעש גם הוא מטעמים, ויבא לאביו, ויאמר לאביו, יקום אבי, ויאכל מצד בנו, ועבור תברכני נפשך, ויאמר לו יצחק אביו, מי אתה ויאמר? אני בנך בכורך אסב, ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד, ביומר, מי איפה הוא הצד ציד, ויבא לי, ואוכל מכל בטרם תבוא, ואברכהו גם ברוך יהיה. תשמוע אסב את דברי אביו, ויצחק צעקה גדולה, ומרה עד מאוד, ביומר לאביו, ברכני, גם אני אבי ביאמר, בא אחיך במרמה, ויקח ברכתך, ביאמר, אחי קרא שמו יעקב, ויעקבני זה פעמיים, את בכורתי לקח, והנה אתה לקח ברכתי, ביומר הלא עצלת לי ברכה, ויען יצחק, ביומר לעשו. אין גביר סמטיב לך, ואת כל אחיו נתתי לו לעבדים, בדגן בתירוש סמכתיו. ולך איפה? מה אעשה בני? ביאמר עשיו אל אביו, הברכה אחת היא לך אבי, ברכני גם אני אבי. וישא עשיו קולו ביפק, ויהן יצחק אביו ביומר אליו, הנה משמני הארץ יהיה מושבך, ומטל השמיים מעל, ועל חרבך תחיה, ואת אחיך תעבוד, והיה כאשר תריד, ופרקת או לא, מעל צוואריך. עשיו את יעקב על הברכה אשר ברכו אביו, ביומר עשיו בלבו, יקרבו ימי אבל אבי בה הרגה את יעקב אחי, ויוגד לרבקה את דברי עשיו בנה הגדול, בתשלח בתקרא ליעקב בנה הקטן בת אליו. הנה עשיו אחיך מתנחם לך להרגך, ועתה בני שמע בקולי, בקום ברח לך אל לבן אחי חרנה, וישבת עמו ימים אחדים עד אשר תשוב חמת אחיך. עד שוב אף אחיך ממך ושכח את אשר עשית לו, ושלחתי ולקחתיך משם, למה אשכל גם שניכם יום אחד? בתאמר רבקה אל יצחק, קצתי בחיי מפני בנות חטא, אם לוקח יעקב אישה מבנות חטא, כאלה מבנות הארץ, למה לי חיים? ויקרא יצחק אל יעקב, ויברך אותו, ויצווה הוא ויאמר לו. לא תיקח אישה מבנות כנען. קום לך, פדנה ארם, ביתה בטורל אבי אמך, וקח לך משם אישה מבנות לבן אחי אמך. באל שדי יברך אותך, ויפרך, וירבך, והיית לקהל עמים. ויתן לך את ברכת אברהם לך ולזרעך איתך. לרשתך את ארץ מגורך אשר נתן אלוהים לאברהם, וישלח יצחק את יעקב, וילך פדנה ארם אל לבן בן בתואל הארמי, אחי רבקה, אם יעקב בעשיו. וירא עשיו כי דברך יצחק את יעקב, ושילח אותו פדנה ארם, לקחת לו משם אישה, וברכו אותו, ויצב עליו לאמור, לא תיקח אישה מבנות כנען. בישמע יעקב אל אביו ואל אמו, וילך פדנה ארם. וירא עשיו כרעות בנות כנען בעיני יצחק אביו, וילך עשיו אל ישמעאל, ויקח את מחלת בת ישמעאל בן אברהם, אחות נוויות על נפשיו לו לא לאישה.